שלום. שלום לכולם. כן, השעה 5 ביום חמישי, וכמדי שבוע בחודש הזה, כמו שהבטחתי, החמישי בחמש, הלייב שלי, פעם בשבוע, עבר מהקבוצה הפרטית של המבורכות, אלה שעושות תוכנית כדי לחיות במשקל בריא וראש חופשי, אז לכן הן נקראות מבורכות בחטא. אז זה עבר מהקבוצה הפרטית של הפייסבוק של בוגרי התוכנית שלי ומשתתפי התוכנית שלי, התוכניות השונות, בין אם זה הסדנה הקבוצתית או הליווי האישי, כל אחד מוזמן להצטרף שם לקבוצה. ובדרך כלל חמישי בחמש זה לייב פעם בשבוע שאני עושה שם איזה 20 דקות, חצי שעה, כל פעם על נושא אחר. ובמהלך החודש הזה אני החלטתי להעביר את זה לעמוד העסקי שלי, כדי שזה באמת יהיה זמין לכולם. אז אני מאוד מאוד שמחה שזה כאן, ואני מאוד מקווה שאנחנו נראה מצטרפים. אני מקווה שם בפורמט שאני מצלמת את זה עכשיו, אני אוכל גם לראות מצטרפים ומי שמשאיר שם הודעות. אז אם אני לא מגיבה, כנראה שאני לא רואה, סליחה מאוד, כי בדרך כלל אני מאוד אוהבת לברך את מי שמגיע ללייב שלי. הרבה פעמים זה גם אנשים שהם בוגרי התוכניות או משתתפי התוכנית שלי עכשיו. אז אם אתם כאן ואתם רואים את הלייב הזה, ברוכים הבאים, ממש ממש כיף. והאמת, גם אם אתם רואים את ההקלטה של הלייב הזה על הדף העסקי שלי, ברוכים הבאים. אני נורא נורא שמחה שאתם יכולים. רק רגע. זהו, ועכשיו השעה 5, ואנחנו מתחילים את הלייב שלנו. אז איזה כיף. אז קודם כל, אני רוצה כמובן, איך אפשר לא לדבר על הסגר של הקורונה? באמת. השנה הזאת כל כך מזרה, היא כל כך שונה. החגים קצת מוזרים, ובטח השנה שזה לא סגר הראשון שכולנו מגויסים וכולן, זה כבר נמשך הרבה זמן, ולפעמים נמאס. ולפעמים כשיש סטרס ויש קושי, אז אוכלים, הולכים לאוכל. ובדרך כלל אם אוכלים על סטרס ועל קושי, לא אוכלים חסה או מלפפון, אלא באמת בדרך כלל הנטייה שלנו לפנות למאכלים שאני קוראת להם מבאמים, מתוקים, בצקים ומאכלים היפר מעובדים, מבאמים. אלה גם מאכלים שממכרים, ממש כמו סיגריות, כמו אלכוהול, כמו סמים. הם פועלים גם באותם מקומות במוח. בגלל זה הם עושים הרגשה נעימה בדקות הראשונות, ומשאירים חותם של חוויית עונג, של חוויה שרוצים, כאילו שזה משהו שירגיע, זה משהו שינחם, זה משהו שאולי קצת יעמעם את הרגשות שעוברים בתוכי. וחוץ מזה, שמבאמים, מתוקים, בצקים ומאכלים היפר מעובדים, זה ממש טעים. זה טעים יותר מכל אוכל אחר. זה גם מאוד זמין. זה האוכל שהיום הוא הכי זמין והכי זול. הוא גם מאוד מקובל. זה הכי הכי מקובל בעולם. גם כשחוגגים, גם כשעצובים, גם כשנמצאים כולם ביחד, צריך להגיש משהו, ואז מגישים את המאכלים האלה. אז זה לא פלא שגם שכאן אנחנו נכנסים לתקופה שזה גם יציאה משגרה, שיותר קשה לאכול בתבונה. אני קוראת לזה אכילה נבונה, שזה אכילה עם תבונה.
אז גם יותר קשה, וגם עכשיו יש את כל הרגשי שמצטרף לעניין של הסגר, באים, לא באים, אם באים, באים לחודש שלם, או לפחות לתקופה ממושכת, מי יהיה, מי לא יהיה, כמה אנחנו באמת שמחים בחגים האלה, ולמי שהולך לבית כנסת, מה שזה הולך להיות, בקיצור, זה באמת שם התוכה. אז אני רוצה לתת לכם כמה טיפים לחג הקרוב שמתחיל מחר. איך בכל זאת אפשר קצת להוריד את המפלס של האכילה הרגשית, ואיך להוריד קצת את המפלס של המתוקים והבצקים והמאכלים היפר מעובדים. אז אני רוצה לדבר על דברים טכניים שאפשר לעשות שהם לא קשים מדי, ולא כזה שזה לא בר השגה. ואני גם רוצה לדבר על קצת על הדיבור הפנימי שלנו בעניין הזה. אז קודם כל בואו נדבר תכלס על הטכניקה. זה לא מציאותי בתרבות האכילה שלנו היום להגיד שלא יהיו מבאמים בבית. כן? אל תכניסו שום ממתקים, אל תכניסו שום עוגות, אל תעפו משהו, אל תגישו לאורחים שלכם מנה האחרונה. זה לא מציאותי. אבל בואו נודה באמת. כמה צריך? אם שאולי סביר, אולי זה קורה אצלכם, כי אני יודעת שזה קורה אצלי. אם יהיו מעט אנשים, פחות ממה שאתם רגילים בחגים האלה, אז אפשר לקנות פחות. עוד טיפ שאני רוצה לתת, זאת אומרת, באמת תקנו כמה שצריך, ולא כמויות אדירות וענקיות. ואז אולי עולה השאלה, ומה אם קיבלתי סל מהעבודה מאוד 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 גדול? אז מה שאני מציעה לעשות, קודם כל, אני אגיד לכם משהו, ואולי זה לא מה שאמא שלכם אמרה לכם לעשות או לא לעשות, אבל אפשר לזרוק אוכל. כן, כן, בימים שלנו, אוי ובוי למי שלא זורק אוכל. אם יש לכם הרבה שאריות, או לדוגמה, יש איזשהו שוקולד שאתם באמת באמת לא רוצים לאכול אותו, כי אתם יודעים שאם תתחילו, אין לזה סוף. כן, אתם יודעים שאם תיקחו קצת, כל החבילה תיגמר. אז מה עדיף? עדיף לזרוק את השוקולד בפח שאנחנו עוד בהכרה במקום שאפשר להגיד לא, או להשאיר את זה בארון, ואז עוד יום יומיים שכבר באמת מתחילים, כאילו המשמעות של הסגר מתחיל להיכנס לראש, ואז מתבאסים נורא או משהו קרה, ויש איזה משבר נפשי, ואז איפה הולכים? ישר לשוקולד הזה ששמתי בארון כי חרם עליו, הוא יקר, אני לא אזרוק אותו, ואז מה קורה? אני הפכתי להיות פח אשפה, במקום שאני זרקתי את השוקולד הזה לפח אשפה. אז, ואגב, זה אותו דבר גם עם שאריות אוכל. כן, אפשר ומותר לזרוק אוכל. בימים שלנו, שיש עודף, יש כמויות גדולות מדי של מאכלים, שבעצם פועלים עלינו בדומה לסיגריות ואלכוהול, אז כן, עדיף לשמור על כמויות יותר קטנות. אני לא אומרת שלא, כאילו, אני לא אומרת לא להחזיק בכלל. זה לא מציאותי, אני מבינה לרוב האנשים לפחות. אבל כן אפשר להוריד את הכמות, ואם פתאום נכנסו לבית המון המון, כי הגיעה איזה חבילה, או הגיע איזה משהו, או כאילו מישהו מהמשפחה הביא מהעבודה שלו, או איזה אורח רצה בעצם לעשות רצון טוב, והוא הביא המון המון המון, אז כן, אפשר להיפטר מזה שזה לא יהיה בבית. אז אני חושבת, והאמת, אני יודע שהרבה פעמים אומרים, יאללה, ניתן לחיילים המסכנים. אבל האמת היא, גם החיילים המסכנים לא צריכים כמויות כבירות של ג'אנק פוד. הם מקבלים המון ג'אנק פוד בצבא, ואז מערימים עליהם עוד ג'אנק פוד ועוד ג'אנק פוד, ואנחנו לא עושים להם טובה כשאנחנו עושים את זה. כי בסדר, זה כיף וזה טעים, ולאכול קצת זה טוב, אבל כשיש המון המון, אוכלים המון המון. אין מה לעשות, זה מאוד מאוד קשה. לא לאכול יותר ממי שהתכוונו, כשיש כמויות מאוד גדולות, ובמיוחד כשיש הרבה סוגים. וזה בא לטיפ השני שלי לחג הזה.
כשאתם קונים את המתוקים והבצקים והמאכלים היפר מעובדים, חוץ מלקנות כמות שבאמת אתם חושבים שתאכלו אותו ולא מעבר, וזה מה שתחזיקו בבית, עוד דבר זה שתקנו, עדיף לקנות כמות יותר גדולה של סוג אחד או שניים, ולא קצת של המון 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 סוגים. כי הנטייה הטבעית שלנו זה כשיש הרבה בחירות, אז אנחנו רוצים לטעום מהכל. ואז נכנס כמות הרבה יותר גדולה. אבל אם יש סוג אחד או שני סוגים של מנה אחרונה, או של מתוקים או חטיפים בבית לדוגמה, אז יש שקיות קטנות משני סוגים ולא מ-10 סוגים, ואז הנטייה היא א', אם יש מעט סוגים, אז אין איזה רצון לטעום הכל הכל הכל, ודבר שני זה שאם יש בשקיות קטנות, אז אנחנו אוכלים את המנה שיש, ובדרך כלל לא מתחילים לפתוח עוד שקית ועוד שקית ועוד שקית ועוד שקית. זה הדבר השני. הדבר השלישי שאני רוצה להציע לכם זה כזה דבר. בואו נגיד שאכלתם לא מזמן, ועכשיו זה לא הגיע הזמן לאכול, אבל בא לכם משהו. זה משהו שנקראת אכילה הדונית. אכילה למטרת עונג. בעצם אני יוצאת בקרוב עם הרצאה שלמה מהי אכילה הדונית. אז אם אתם רוצים לקבל את ההרצאה הזאת, תכתבו לי בפרטי את האימייל שלכם ואני אדאג שתקבלו אותו. אם קורה שבא לכם לאכול משהו, משהו כזה אכילה הדונית. ומה שאני רוצה להגיד לכם, קודם כל, אם אתם יודעים שאתם לא, זה לא באמת רע פיזי, אתם יכולים לשאול את עצמכם בשביל מה אתם רעבים, למה אתם רעבים, הרי זה לא אוכל באמת, כן? אז למה כן? לחברה כי אני בודדת, לתעסוקה כי אני משעמם לי, להרגעה כי אני מתוחה, למנוחה כי אני עייפה, אז זה יכול להיות הרבה דברים, וזה בעצם שם את המיקוד פתאום, במקום על העוגה שאני חושבת עליה או מפנטזת עליה, אלא זה שם את המיקוד איפה באמת הצורך, מה אני באמת צריכה, מה באמת חסר לי. דבר השני זה שהרבה פעמים שעולה החשק הזה לאכילה הדונית, אז זה עובר, אם לא אוכלים, זה עובר, כן, זה משהו זמני. המוח כאילו נכנס לאיזה מוז כזה, אבל אם אנחנו לא מקשיבים לזה, זה עובר. וחשוב לדעת שזה זמני. זאת אומרת, כשאני חושבת שמשהו קיים, זה לא הופך את זה למציאות. זה רק הופך למציאות ברגע שזה באמת קורה במציאות. אז הרבה פעמים אפשר לשנות את המציאות על ידי זה שאני משנה את קו המחשבה. ואיך עושים את זה? פשוט לעשות דברים שהם לא אוכל. אני אסביר לכם. אחד מהדברים שאני מציעה ללקוחות שלי, שאם בא להם משהו לאכול, לענות על הבלגי הזה עם אוכל, גם אם זה אוכל בריא, בעצם זה עושה התניה. מה זאת אומרת התניה? רע לי, אני אוכלת. אז נכון, בהתחלה אולי רע לי ואני אוכלת סלט. סלט זה בריא, מה הבעיה? כי זה אכילה בגלל שרע לי, ולא בגלל שהגיע הזמן לאכול. אז אולי בהתחלה זה רע לי אז אני אוכלת סלט, ואחר כך זה רע לי אז אני אוכלת תפוח, ואחר כך זה רע לי ואני אוכלת איזה טוסטי משהו, ואז זה רע לי ואני אוכלת כל מיני ג'אנק פוד. זה יכול להתגלגל בצורה די מהירה. אז כשזה דווקא כאילו העניין הזה של זה רצון לאכול מהמקום של בא לי, דווקא זה הזמן לעשות משהו שלא קשור לאוכל. לקחת סיבוב מסביב לבית, לעשות טיול קטן, אפילו לפעמים אפשר לדבר עם המוח שלכם ולהגיד, אוקיי, אני אעשה סיבוב קטן סביב הבית, ואם כשאני חוזרת עדיין אני רוצה לאכול, אז נדבר. אבל הרבה פעמים מה קורה? אם תעשו את זה, תמצאו שעד שהגעתם חזרה לדלת, החשק עבר. אם יש לכם כלב, זה הזמן לצאת עם הכלב לטייל. אם יש לכם חברה שרציתם להרים אליה טלפון, זה הזמן להרים טלפון לחברה. בסוף השיחה בואו נראה אם עדיין בא לכם לאכול או לא. אם רציתם, אולי לפעמים זה רק לסרוג, או לעשות נשימות עמוקות. אפילו נשימה עמוקה, הרבה פעמים מעבירה חשק לאכול. אז לא חייבים לאכול תמיד רק בגלל שבא לי.
עוד טיפ שאני רוצה לתת לכם בעניין הזה, זה שאם אתם מתחילים לפנטז על איזשהו אוכל, אני מציעה לכם, תתחילו לפנטז עד הסוף. לא רק איך זה ירגיש הביס הראשון, אלא איך אני ארגיש אחר כך, כשאני אסיים אותו. איך אני ארגיש למחרת בבוקר, כשאני יודעת שאכלתי כשבעצם לא הייתי צריכה, ורציתי לאכול בריא, ולא עשיתי את זה. אז באמת לקחת את הדברים ככה צעד אחד קדימה, ולפעמים זה עוזר. כמובן שכל אחד יכול להתחבר לכל טיפ שהוא רוצה. אבל בגדול, יש עוד משהו שמאוד מאוד עוזר להוצאת מהקו המחשבה הזאת של לאכול בשביל הרגש, וזה לכתוב תודות. הרבה פעמים כשעולה בי איזה חשק לאכול, וזה גם לי קורה, אני כאילו למרות שאני יועצת, מוסמכת להתמכרות לסוכר, ואני בעצמי לא נוגעת בסוכר בקמח כבר הרבה שנים, למרות שאני מחזיקה ירידה במשקל של 15 קילו כבר מעל 20 שנה, עדיין קורה שאני בא לי לאכול. וזה לא בגלל שהגיע הזמן לארוחה, אלא מתוך איזושהי מצוקה, או לא מצוקה אפילו, פשוט עניין של העניין הזה של רצון לאכול, רצון לשים משהו בפה, רצון להתעסק באכילה ובאוכל. הרבה פעמים כשאני עושה, יושבת רגע עם עץ ודף, ועושה רשימת תודות על מה אני מודה היום בחיים שלי, ולזה לשים את הפוקוס על הדברים החיוביים בחיים, זה מאוד מאוד עוזר לצאת מהפלונטר הזה של בא לי, אני אוכל, אני לא אוכל, כן אוכל, לא אוכל, כל המסע ומתן הזה שיש סביב האוכל. אז זה מספיק לעשות חמישה, שישה, שבעה דברים, שאני אומרת, אני מודה על הבריאות שלי, זה שהמשפחה שלי איתי, זה ש... יש חג והגענו לעוד שנה, זה שיש לי בית יפה, חברים, כל הדברים באמת. ואני רוצה גם להסביר משהו לגבי הנושא של חשיבה חיובית. הרבה פעמים אנשים, כולנו יודעים שזה מאוד מאוד בריא להתמקד במה שיש, וזה לא טוב להתמקד כל הזמן במה שחסר ולהתלונן, ורק מה שחסר ומה שחסר. העניין הוא, שהנטייה הטבעית שלנו כבני אדם זה דווקא לשים את תשומת הלב לסכנות ולמה שאין ולמה שחסר. זה משהו שהוא בגנטיקה שלנו, כי כשאנחנו לפני הרבה מאוד שנים גרנו בסוואנה, אם לא היינו היפר מודעים לכל סכנה וכל דבר שיכול להשתבש, אז אולי היינו נטרפים על ידי איזה חיית פרא. וזה נשאר לנו. אז תמיד הסכנה, שלום נעמי, איזה כיף, תמיד הסכנה, תמיד השלילי, מה שאין, זה מה שיתפוס באופן טבעי את תשומת הלב שלנו על ההתחלה. אגב, חברות החדשות יודעות את זה, מצוין, גם כל הנביאי זעם האלה בפייסבוק יודעים את זה מצוין. הם יודעים שמה שיתפוס את תשומת הלב שלכם יותר, זה מה שלא בסדר, והמחדלים, והמשברים, והמאוד, והמסכנים, ואלה שאין להם, ומה שלא בסדר, ומה שמתקלקל, ומה שנשבר, ומה שעומד להתמוטט, זה מה שתופס את תשומת הלב שלנו. ובגלל זה, זה מה שיש בכותרות, שימו לב. כל המילים בכותרות, זה תמיד יהיה מילים של משבר, מחדל, ריב, כן, וכל מיני חירום, וכל מיני מילים כאלה, כי הם יודעים שזה מה שיתפוס את תשומת הלב שלנו, אז אנחנו נקרא את הכותרת, ובתקווה שכבר נתחיל לקרוא גם את הכתבה בהמשך. אז זה קורה גם עם דיאטה ואוכל וכל מיני דברים כאלה, כן? הנטייה שלנו זה לשים לב לכמה השמנתי, וכאילו אוף אכלתי את הפרוסת עוגה ולא הייתי צריכה ולהלקות את עצמי וזה. וכשאנחנו עושים רשימת תודות, זה בעצם באופן מודע להעביר את תשומת הלב למה שיש, ולמה שאני טובה בו, ולמה שאני חזקה, איזה מקום טוב אני. אז וזה
נותן את הכוח להמשיך. זה נותן את המוטיבציה ואת הכוח באמת להמשיך לאכול בריא. אז אם אכלתם לדוגמה ארוחה בריאה וטובה ומזינה וזה עשה לכם טוב, תתפחו לעצמכם על השכם ממש. תפרגנו לעצמכם. אל תגידו, כן, אבל אתמול אכלתי את העוגה ולא הייתי צריכה, בבבבה. לא, תתפרגנו עד הסוף על כל אכילה בריאה שיש לכם. כי מתוך המקום הזה של הפרגון ושל הכיף ושל לטפוח לעצמי על השכם ולהגיד איזה יופי אני, זה המקום מאיפה שיבוא השיפור. ולא מהמקומות של כן, אבל. יש ביטוי באנגלית, the bigger your butt, the bigger your butt, כן? ככל שתגידו אבל, ככה יגדל. אז בלי אבלים, אם עשיתם משהו טוב, אכלתם איזו ארוחה טובה, מזינה עם סלט והרבה ירקות וכל זה, תגידו כל הכבוד לי. כל הכבוד לי, ותשאפו לעשות את זה שוב בארוחה הבאה. אני יודעת שסגר זה לא פשוט. יחד עם זאת, אני חושבת שאנחנו חיים היום בעידן שאנחנו יכולים להסתכל על מסביב ולהגיד תודה על מה שיש. יש גם תודה על מה שיש. לפעמים, בגלל הקורונה, בגלל החדשות, בגלל שאנחנו כל כך גם חשופים להרבה חדשות בכל העולם, יש הרגשה שהעולם הולך ומתמוטט. אבל האמת היא שזה לא נכון. שרדנו משברים וקשיים ואפילו מגפות בעבר. אנחנו נשרוד גם את הזמן הזה, גם כחברה, גם כדמוקרטיה, גם, כן, זה לא אומר להתעלם מהמציאות ולהגיד הכל נפלא וסבבי בבי ולא צריך לתקן שום דבר. אבל יחד עם זאת, רק להתמקד על מה שלא בסדר ומה שאין, בלי להודות ובלי לשמוח על מה שיש ובלי להעריך אותו ובלי להעצים אותו, אז באמת אין לנו סיכוי. עברנו משברים יותר קשים ממה שיש היום. כן, למרות שלפעמים זה נדמה שלא, אבל זה כן. יש המון המון דברים טובים בחיים שלנו היום. יש הרבה דברים, אני בטוחה שגם אתם, אם תשימו לב, פשוט תשימו תשומת הלב לדברים טובים, אתם תראו. השנה הזאת יכולה להיות טובה. אולי יש דברים שיהיו חסרים השנה, בגלל המשבר קורונה, בגלל הסגר. זה לפעמים לא פשוט. אבל חשוב מאוד גם להיזכר במה שיש, גם להיזכר בטוב, להיזכר גם בזה שאוכל טוב יש אותו, והוא זמין. וכדאי לשים את המאכלים הטובים והבריאים בהישג יד, מול האף, מול העיניים, במקום שאנחנו רוצים אותם, ואת כל המבאמים המתוקים והבציקים והמאכלים ההיפר מעובדים, תצניעו אותם, תשימו אותם במקום רחוק, באיזה ארון גבוה שצריך אולי לטפס קצת כדי להשיג אותו, ואתם תראו שרק הדבר הקטן הזה יעזור לכם לאכול יותר אוכל בריא ופחות מבאמים. אז אני רוצה מכאן פשוט לאחל לכם, שתהיה לכם שנה טובה, ומתוקה ולא מעודף סוכר. כי עודף סוכר באמת הוא לא בריא. הוא לא בריא לגוף, הוא גם לא בריא לנפש. כשאוכלים הרבה הרבה סוכר, זה עושה אנשים עצבניים. זה עושה אנשים יותר עצובים. ואם תורידו את כמות הסוכר, אתם פתאום תראו שגם זה משפר את הרגש, לא רק את העניין הפיזי או את המשקל. אז שתהיה לכם שנה טובה ומתוקה, שאני מאחלת רק אושר ובריאות, ושיהיה לכם הרבה הרבה דברים להודות עליהם, ושגם תהיה לכם שנה של אכילה נבונה. אוהבת אתכם, להתראות.